אקשן. קאט, בום בפריים. ערב טוב צופים יקרים וברוכים הבאים לעוד תוכנית של צחוק מעבודה. התוכנית שעושה צחוק מעבודה. היום שלחנו את אלון שבשין לארוחת צהריים עם כל המשפחה המורחבת שלו. שלום, אני אלון וזאת המשפחה שלי. זה סבא שלי. הוא הגאון של המשפחה. המציא טילים ומטוסים. זה אופרי, הנכד הבכור. הוא החכם של המשפחה. זאת סבתא נורית. היא תמיד דואגת לכולם. זה רועי, אחי הבכור. רגע, איפה הוא? הנה הוא. הוא במרינז. כל היום עושה כושר ומנפח שרירים. זה גדי, אחי השני. אם הוא לא בבית, אז הוא בצופים. שרוף. לפעמים הוא לובש חקי לארוחות צהריים ומתאמן על קשרים. זאת סבתא רבא שלי, צעתי, אמא של סבתא. זאת סבתא רבא שלי השנייה, מני. והנה יואב, אחי הצעיר. הוא לוקח כל דבר בצחוק, אבל כשזה מגיע לברוקולי, הוא נהיה רציני ומהיר. המתוקה הזאת, זאת אלה, אחותי הקטנה. היא בת אחרי ארבעה בנים, קטנה וקומפקטית, חולה על ג'וקים. זאת אמא שלי, מבשלת את הארוחות, אבל בסוף רק תואמת. היא לא מרשה לאכול בידיים. אתם רואים את זאת שמתעסקת עם הפלאפונים? זאת יפעת, האחות הג'ינג'ית של אמא שלי. אמנם קטנה קטנה, אבל כשזה מגיע לארגון אירועים, היא גדולה. זה צביקה, הדוד המצחיק. לצביקה וליפת יש שלושה ילדים. אופרי החכם, גלעד היזם הצעיר, וענבל הזמרת. אלו צילי וגילי, צמד חמד, סבתא ואח של אבא. תמיד ביחד, הוא מסיע אותה והיא משחקת עם הקטנים כמו ילדה. זה הדוד רור, אח של אמא. זו לילך אשתו. הם תמיד דואגים לתינוק החדש, וזה קורה כמעט כל שנה. אלו אורי, שירה ורוני, הילדים שלהם. אורי אוהב ברוקולי, אבל לא קרובית. זה רועי ספרן, חבר שלי. אני מכיר אותו מאז הגן. בשבילי הוא כמו אח. כאילו שאין לי מספיק אחים. יש קינוח? אלון? נוגה? יש קינוח? מישהו? סוף סוף אבא שלי הגיע. שלום, מה שוב אחרתי? אופס, איפה תפוח אדמה השני? כמו שאתם רואים, הוא מנתח פלסטי ותמיד מאחר. וזאת גבירותיי ורבותיי, המשפחה שלי. משפחת שבשין המורחבת. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, קבלו את האיש שעושה צחוק מכל המשפחה. אלון שבשין! אמא שלי כל בוקר מתעוררת ב-5. בית ספר שלי מתחיל ב-8. היא קמה ואומרת לי, אלון, קום! יש לך בית ספר, כבר 7:30. אני קם, אורז את התיק, מהר, שם תיק על הגב, יצא החוצה, רץ לבית ספר. בסוף פתחתי את הבית ספר עם השרת.
וואי, אתם לא מבינים כמה פעמים זה קרה לי. מרוב שזה קרה לי כל כך הרבה פעמים, השרת כבר נתן לי מפתח רזרבי לחל. אצלנו בערוכות משפחתיות יש את הפלצנים. אבל יש את אלה שמשקרים ויש את אלה שלא מודים. אני לא מבין את אלה שלא מודים. מה הבעיה להודות? הנה. אני הפלצתי. טוב, אז שערים שלי שותפים כלים, לא משנה, אמא, אבא. אז הם שותפים את הכלים עם המים הכי חמים שיש בברז. ואז פעם אחת באתי לשתור תפוח, וכל המים החמים שנשארו על הברז, פשוט נפלטו לי על היד. וזה ככה בעיה שקופץ, אתה לא חזור, לא חזור, ואני לא יודע מה לעשות. בסוף אני רואה את אמא שלי ככה. אז אצלנו במשפחה, המשפחה מתחלקת לחזקים וחלשים. אני בחלשים. אז כל פעם שאני רוצה לשתות קולה והפקק סגור חזק, אז אני מוציא את העצבים למי שנמצא לידי. אני כזה, נו, מי סגר כל כך חזק את הקולה? אז אתה רואה את סבתא שלך עם דבק של השניות. אז היא כזה, היי, בקולי אצבעות, אני בקולי אצבעות. ואז אתה בצד. אוהבים להכין קפה? כן. טוב, אז כשאתה מכין קפה לך ולחבר, תמיד אתה זוכר מה שלך ומה שלו. נגיד שמאל זה שלו, אז אתה שר את זה. שמאל זה שלו. אני אזכור ששמאל זה שלו. לא משנה כמה אתה שר. תעשה סיבוב ימינה. כל השיר שכחת לגמרי. מתחיל לעשות כל מיני תנועות עם הידיים. אז כשאתה קטן בגן, לכולם יש את המלחמת אבות. כל ילד, אבא שלי עורך דין, הוא יתבע אותך. ילד אחר, אבא שלי מאבטח, הוא יירה בך. רק אני הייתי צריך להגיד, אבא שלי מנתח פלסטי, הוא יגדיל לך את הציצי. השירי הילדים של היום זה הדבר הכי לא מובן בעולם. אף אחד לא יודע את הסופים, נגיד השיר של ביאליק. איך הולך? כן הציפור בין העצים. ובכן לה שלוש ביתים. ואז מכירים את זה, אתה דופק מיקס, אתה לא יודע את הסוף. בחנוכה נרי ידלי, בחנוכה שירים השיר. תודה רבה. תודה שחזרתם אלינו לצחוק מהעבודה, ועכשיו נעבור לפינה החדשה, חוזרים בתשובה. ואיתנו הערב, גדי ורועי שבשין. אני מזכיר, הראשון שלוחץ על הזמזם עונה. שאלה ראשונה, כמה אחים יש לי? אחד. שתיים. שלוש. ארבע. מה הגול? עשוי מפלסטיק ורח. הציצים שבא עושה. השאלה הבאה, מה ילדים עושים בחושך? בלגן. ומה בלגן בחושך עושה? ילדים. חיה שחורה ושעירה עם קשרים. גדי. שימו לב, מייללת ומקבלת. סימבה. אלה. מה זה שחור על רקע לבן? ברק אובמה באנטרקטיקה. מייקל ג'קסון הוא אחר מייקל ג'קסון אחרי הניתוח. אופרה ווינפרי בצנצנת מיונז. גדי על רקע האחים שלו. מה זה שחור? על רקע שחור. גדי על רקע אבא. מה טס בשמיים? יואב אחרי שאלון התעצבן עליו. מחיר הדלק. אמא. ושאלה אחרונה. על גלגלים ועוזר להשיג בחורות. אוטו. יואב על לפני. עקב תקלות טכניות, אנו נאלצים לסגור את השידור. נתראה בשישי הבא. שמע, זה שאנחנו שבע נפשות בבית, לא אומר שאין לי פרטיות. להפך. אלונית,
סליחה שאני אני חייבת דרך. אוף, תבדוק מה שאני רוצה. אלון, סליחה, עכשיו, אלון. תופים? זה לא הכלי נשיפה הזה עם המקל? אנשים שואלים אותי, אורי, איך אתה שומר על שלווה ורוגע של נזיר טיבטי כשהבן שלך מנגן תופים מבוקר עד ליל? אני עונה להם בתשובה אחת. שאלת הקסם. לחיצה אחת, והחיים יפים. ועכשיו מבצע. חמשת הרוכשים הראשונים של השלט יקבלו מערכת תופים יוקרתית לילד מבית בומבה פרים. פסנתר? לא, אין לי מה להגיד על פסנתר. אבא, זה לא הסולם המתאים! אני חולה על אח שלי יואב, הוא תותח. אבל לפעמים הוא מעצבן, וזה קורה יחסית הרבה. אז אני הורג אותו מכות. כי... טוב, אתה צריך להכיר אותו כדי לדעת כמה מהר הוא יכול לעצבן אותך. יש לו מזל שהוא קטן. אנחנו שבעה בבית, יש לנו חמישה חדרי שירותים, וכך אנחנו מסודרים. אלון, בנשיאי ארצות הברית מתחיל בדלת. צא, צא.
לא עושה פיפי. כולם אומרים לי, ילד סנדוויץ', אכלת אותה, איזה בסה לך, ואני לא מבין למה... אני לא מרגיש שאני משלם את המחיר להיות ילד סנדוויץ'. הלו. אמא? כן, כן, אנחנו בדרך, אנחנו קרובי נתניה, אמא. אני לא שומעת, אמא, יש בעיות קליטה, בא עם שלה בקרוב. אנשים שואלים אותי, אורי, איך אתה שומר על רוגע ושלווה שנזיר טיבטי? אנשים שואלים אותי, אורי, איך אתה... אנשים שואלים אותי, אורי, איך אתה שומר על שלווה ורוגע שנזיר... ועכשיו מבצע. ועכשיו מבצע. לחמשת... מערכת תופים יוקרתית מתנה מבית ימה. ועכשיו מבצע. אבל הבעיה שלו זה שהוא נרדם איתם. בגלל שאנחנו 7 נפשות במשפחה, אז יש לנו גם 5 שורתי חדרים. יש לנו 5 שורתי חדרי שקדה. יש לנו גם 5 שורתי חדרים. די! אנשים שואלים אותי, אורי, איך אתה שומר על שלווה ורוגע כשהבן שלך מנגן תופים, שכחתי את הנזיר טיבטי. טייק 99, בוא נעשה את זה. אתה רוצה?